האם אנחנו הולכים להסכם או לא מבצע, אלא למלחמה? זה לא יהיה מבצע. קודם כל, לא נראה בכלל שיש תשתית להסכם. גם המתווך הוכשטיין, שמגיע, שכמו יהודי אמריקאי, הכל אצלו דיל, והוא לא מבין כבוד וכבוד לאומי. הוא מציע שהרעיון יהיה שהוא ירחיק את רדואן מהגדר, כמה קילומטרים, 10, אולי 15, ובתמורה ישראל תהיה מוכנה להיענות לתיקוני גבול. זה אומר בסוף חיזבאללה פתח מלחמה, חיזבאללה צריך לשלם, וחיזבאללה יצא מורווח, כי ישראל תיתן לו אדמה. זה פרוטקשן. בשום אופן... פרוטקשן מדיני. זה פרוטקשן, מה שהוא עשה בהסכם הגבול הימי בעניין הגז, זה גם פרוטקשן. כי הסבירו את זה שאנחנו נכנסים לעניין, כדאי לנו, כי אחרת תהיה מלחמה. זה פרוטקשן, זה תחת סחיטה. זאת אומרת, איבדנו את הכבוד, והיהודי חזר למקום של דימי, בן חסות, שאין לו יכולת להתקיים ולשמר את נכסיו, בלי שהוא משלם דמי חסות, וכל הזמן מגדילים את דמי החסות.